שבוע היא הייתה כאן. הייתה התחלה נפלאה. שנינו מאוהבים, בירח דבש באיטליה. בנינו פנטזיות נהדרות לעתיד משותף. הכל התמוסס. נעלם. כאילו לא היה מעולם. כל אחד התחיל למשוך לכיוון שלו פתאום. וללא ויתורים. וזהו. נגמר. למה זה קורה לנו? למה? הכל התחיל כל כך יפה. זיווג משמיים אמרו. לא היה לנו איזה משהו. משהו מעל הסיפוקים הקטנים וחיי היום יום המשותפים. משהו אחר.